מינון להון, יום הולדתו של טאי, זה גם היום שבו אנחנו לראשונה הולכים לקבל את הבית בצורה רסמית, מה שנקרא מסירה ראשונה, ונסביר אותה אחר כך. תהליכו של מסירה. מאיר הגדול מכולם ליווה אותנו בשנה וחצי האחרונות כל מה שקשור בבית, כמאל עוזרון נאמן, הנה נציגת הקיבוץ. שנייה, תראה מה אני עושה עכשיו. אורן, הליקויים יתוקנו תוך יומיים? אורן, נכון שהליקויים יתוקנו תוך יומיים ויהיה גדר בכל המגרש הזה? אני מניח. שבת שלאחר מכן נפגשת עם משפחה בקטע לא שגרתי, בפיקניק קטן. בדרך כלל זה בארוחת ערב או בארוחת שבת או משהו כזה. הפעם הוחלט לעשות את זה בפיקניק, ואנחנו נמצאים ביער חורשים, ככה באמצע היער. תכף נעשה היכרות עם כולם. הילדים כבר טוחנים, אני לא מאמין. כן, ערן, הבאת אופניים? לך תבחר אחד. לא להאמין, הוא בן 80 עוד מעט, אלוף. לא, אתה לא יודע. מה זה קופסאות? למה שהוא חדש הוא מצלם? מצלם, למה לא? לא שמנו לב, וגם אהלן, בדיוק עשות שלום. וענבר, שלום ענבר, ניבה, בדיוק. זהו, מבלים פה כמה שעות. אוכלים, כן, בעיקר אוכלים. לא חסר פה כלום. לא רואה, אנחנו נדבר אחר כך. עכשיו זה מסודר לך טוב, עכשיו זה יוצא ליבון. שלום! ברכה! ברוכים הבאים! אל תוכניתנו! ואנחנו הולכים היום! מאיפה הייתם? אנחנו! הופה. אוי, של דורבן. רגע, אמא, תרדי שנייה. אהלן, אמא. שלום, רגע, יש לך פה הדגמה. הדגמה, רגע. אוקיי. למה?